שלום לכולם, אנחנו בחלק A, באות מ' באור פנימי באמצע. אחזנו בעמוד, בספרים הגדולים זה בעמוד 53. בספרים הרגילים זה באמצע האור פנימי של אות מם, בדיבור המתחיל אמנם. אמנם כדי להוליד את הגדלות של זעיר אנפין. אמנם. אמנם כדי להוליד את הגדלות של זעיר אנפין. דהיינו אגר השייכים לאותם מי חסדים. הרי מוכרח כלי דחוכמה לחזור ולהפך את פניו למעלה כבתחילה. אז מה הוא אומר פה? אמנם כדי להוליד את הגדלות של הזעיר אנפין, דהיינו אגר השייכים לאותם מאי חסדים, ולמדנו שהאי חסדים בספירות של הזעיר אנפין זה חגת נא. חגת זה אגר של האי חסדים, וענה נצח הוד זה אבק של האי חסדים. אז הוא אומר פה, בשביל להוליד את הגדלות של הזעיר אנפין, מי זה הגדלות? החגת זה הגדלות של זעיר אנפין. דהיינו אגר השייכים לאותם האי חסדים. הרי מוכרח הכלי דחוכמה לחזור ולהפך את פניו למעלה כבתחילה. שמה? ששוב פעם הפנים שזה אגר יהיו למעלה. והחסדים שזה אבק יהיו למטה. ואז נבחן שהזון דחוכמה והזון של הבינה שנתחלקו לגר ובק מטעם של הפיכת פנים לחוכמה. אמרנו, מה עשה את ההבדל בין הזכר והנקבה של החוכמה לזכר והנקבה של הבינה? הרי גם בנקבה של החוכמה יש בית, וגם בזכר והנקבה של הבינה זה בית דאוביות. בשתיהם יש בית דאוביות. אז מה ההבדל ביניהם? שבחוכמה זה גר, ובבינה זה וק. אז הוא אומר פה, ואז נבחן שהזון דחוכמה והזון של הבינה שנתחלקו לגר ווק, מטעם של הפיכת פנים דחוכמה. זה אומר שהזון של החוכמה הולידו את הזכר של הבינה רק אחרי שהם הפכו את פניהם. אז הנה אתה שחזרה החוכמה וביטלה את ההפיכת פנים הזו. ואין כאן יותר השפעת גר והשפעת וק בכלי דחוכמה. הנה נמצא שזון דבינה חוזרים ועולים לזון דחוכמה. ושוב נעשים לפרצוף אחד. אז זאת אומרת, ברגע שהחוכמה חזרה וביטלה את ההפיכת פנים, אז יוצא שהזון דבינה הם חוזרים ומתבטלים לזון של החוכמה, כי הם מעדיפים את האור של הזון דחוכמה שהוא העיקר, ושוב נעשים לפרצוף אחד. ותדע שדבר זה נוהג גם בפרצופי הצילות, שבעת שאבא ואמא רוצים להשפיע מוכין דגר לזעיר אנפין. הנה אז חוזרים אבא ואמא ויסות ונעשים פרצוף אחד. והיינו גם כן מטעם הנעל. כי נתבטלה זערת וק מהחוכמה ושב הפנים למקומו כבתחילה. אז מה הוא אומר פה? מתי שאבא ואמא רוצים להשפיע מוכין דגר לזעיר אנפין, אז מה עושים? אבא ואמא ויסות חוזרים ונעים פרצוף אחד, והיינו מאותו טעם, מאיזה טעם? שאבא ואמא הופכים את הפנים שלהם בחזרה, שפניהם יהיו למעלה, וממילא היסות מתבטלים כלפי אבא ואמא. ואז נתבטלה הערת ואמא, מהחוכמה ושב הפנים למקומו כבתחילה. מה זה שב הפנים למקומו כבתחילה? שמאיר בחזרה אגר. אז הוא אומר פה שהדבר הזה
בשביל להוליד גדלות לזעיר אנפין, הזעיר אנפין צריך חסדים עם הערת חוכמה. בשביל שיהיה אפשר לתת לו הערת חוכמה, צריך שהחוכמה תחזיר שהפנים שלה יהיו למעלה. אז אם החוכמה הפנים שלה למעלה, אז הבינה מתבטלת לחוכמה. כי אמרנו שזון דה חוכמה וזון דה בינה זה אותו דבר. שתיהם בית, רק חוכמה זה הגר, והבינה זה אבק. ברגע שהחוכמה הופכת את פניה שפניה למטה, אז מי מהיר? אבק. אבל אם החוכמה חוזרת לעיר שזה הגר, ולמה היא חוזרת לעיר? בשביל שהיא תוכל להביא הערת חוכמה לזעיר אנפין. אז אם החוכמה חוזרת לעיר, אז הבינה מתבטלת. והוא מביא שאותו דבר קורה גם באבא ואמא ויסוד. שברגע שאבא ואמא מהיר, אז שוב פעם היסוד חוזרים להתבטל. אז אנחנו ממשיכים באור פנימי של אות מם. בספרים הגדולים זה עמוד 53, דיבור המתחיל ובכל המתבאר. ובכל המתבאר, תבין היטב את סדר לידת אור החסד א' בבחינת הגדלות שלו. המובד בדברי הרב לאל אות למתת. מי זה לידת אור החסד א'? אור החסד אמרנו שיש חמש חסדים. חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד. אז מי זה הראשון? חסד. הוא אומר, ובכל המתבאר תבין היטב את סדר לידת אור החסד א' בבחינת הגדלות שלו, שמובד בדברי הרב לאל באות למתת. וקיצור דבריו, שחזר להיות לא מתי בכתר. ואז מה קורה שלא מתי בכתר? ואז מתי בחוכמה. שירד אור של חוכמה שהיה בכתר, אל החוכמה. אז אור החוכמה שאיר בכתר יורד לכלי דה חוכמה. ואז הזין בנים שיש בבינה הם גדולים. ואז מה קורה? ואז בינה עולה לחוכמה, מחמת החשק שיש לה להידבק עמה. ויורדים הזין אורות וניתנים לחסד פנים בפנים. אז למה הזין בנים שיש בבינה הם גדולים? כי יש שם הערת חוכמה, מחוכמה. אז מה הוא אומר פה? שברגע שלא מתי בכתר, אלא מהיר האור בחוכמה, למה מהיר האור בחוכמה? בשביל שיהיה אפשר להביא הערת חוכמה לזעיר אנפין. כי חוכמה מזדככת מבית לאלף. אז בשביל להתת את האלף לבינה, בשביל שהאלף יוכל לצאת למקומו אחרי זה, אז צריך לתת הערת חוכמה גם לאלף הזה. כי זה מה שהוא צריך, חסדים בהערת חוכמה. אז בשביל לתת לו הערת חוכמה, חוכמה צריכה להפוך את פניה. היא צריכה קודם כל להזדקך מבית לאלף. זה דבר ראשון, אבל אחרי שהזדקחה, היא צריכה להפוך את פניה, שהפנים שזה של החוכמה יהיה עיקר, והחסדים שזה אחוריים יהיו תפלים, יהיו למטה. למה צריך שיהיה את זה? בשביל שיגיע החוכמה לאלף, לזעיר אנפין. וממילא לא מתי בכתר ומתי בחוכמה. אז מהיר האור בחוכמה, אז הבינה מתבטלת לחוכמה. אז ממילא לא מתי בבינה. לא מתי בבינה, אז מתי בחסד. כי הבינה נותנת את האור שלה, את הזין הספירות, למי? לחסד. אז ממילא מהיר האור בחסד. אז הסביר לנו עד עכשיו מה זה לא מתי בכתר, מתי בחוכמה, לא מתי בבינה ומתי בחסד. פירוש. בעל הסולם מסביר את זה, שמה? כי חזרו ונזדקחו הזון דקטר, ונסתלקו למעלה אל הקטר השורשי, העומד תחת המלכות דראש.
אז עוד הפעם, פירוש, כי חזרו ונזדקחו הזון דקטר. מי זה הזון דקטר? הזכר והנקבה של הכתר שהם ד' ג', בפרצוף אבס, זון דקטר זה ד' ג'. ונסתלקו למעלה אל הכתר השורשי העומד מתחת המלכות של הראש. ואז מה קורה? ואז הפך הכלי דקטר את פניו למטה, ונתן את השארית שלו, שהם זון דחוכמה, למי הוא הביא אותם? לכלי דחוכמה. וחזרה בחינת הפנים של הזון דחוכמה למקומה כבתחילה. ואז בינה עולה לחוכמה. מה זה אומר שבינה עולה לחוכמה? כלומר שהבינה והחוכמה נעשו לכלי אחד. על דרך אבא ואמא אלי נמיסות, שנעשו לפרצוף אחד כנל. ומתוך זה נמצא אותו החסד שהוא בכלי דבינה, שמקבל להארת אור החוכמה. למה? למה החסד שהוא בכלי דבינה הוא מקבל להארת אור החוכמה? להיות הכלי מיוחד עם אור החוכמה כנן, כי זה המהות של החסד, שהוא צריך להארת חוכמה. ונמצא החסד שב לבחינת גר המכונה שנעשה גדול. וזה אומרו, ואז זין הבנים שיש בבינה הם גדולים ואינם צריכים לאימם. מה זה אומר שהם גדולים ולא צריכים לאימם? כלומר, שהשיגו בחינת הארת חוכמה וגר, שבזה נבחנים הזאת לגדולים כמבואר. אז מה זה אינם צריכים לאימם? לאימם הבינה. הם לא צריכים לקבל שלמות מהבינה, שזה ספירה של גר. למה? כי כבר יש להם הארת חוכמה שזה גר. וכבר נתבהר לאל, שבטרם שאור החסד משיג את הגדלות, אינו יכול להתפשט למטה. למה הוא לא יכול להתפשט למטה? כי אינו יכול להיפרד מהכלי דבינה, שהוא כל החיות והעצמות שלו מבחינת גר, ונבחן על כן שהוא צריך לאמו. אמנם אתה שכבר השיג את אור החוכמה עצמו, אז כבר אינו צריך להניקת הכלי דבינה, וזה אומרו ואינם צריכים לאימם. זה אומר כל עוד של החסד אין גר, אין לו חוכמה, אז הוא צריך להיות דבוק בבינה בשביל לקבל מהבינה שגם היא גר. אבל ברגע שהוא כבר מקבל הארת חוכמה שזה גר, אז מה? אז הוא כבר לא צריך לקבל מהכלי דבינה, כי כבר יש לו גר. ואז מה קורה? ואז כלי הבינה הפכה פניה למטה, ויורדים זין אורות שבה, וניתנים כולם אל החסד פנים בפנים. אומר בעל הסולם, וצריך שתזכור שבחינת הפנים לכלי הבינה היא להארת חסדים, והאחור שלה הוא להארת חוכמה. אז מה זה פנים של בינה? שמאיר חסדים. מה זה האחור של בינה? שמאיר חוכמה. וכשהיא במצב הזה, שהפנים שלה זה שמאיר לחסדים, הרי אינה יכולה להשפיע הארת אור החסד עם הארת החוכמה כנה. למה לא? כי היא לא רוצה הארת חוכמה, זה אחוריים שלה. אמנם נתבהר שהשבת הפנים דקלי של החוכמה גרם לאיחוד בית הכלים בינה עם חוכמה לאחד. מחמת שהכלי דחוכמה כבר ביטל להארת וק שלו כנל. אז מה קורה מפה? מה קורה פה? ברגע שהכלי של החוכמה השיב את פניו, זה אומר שהפנים שלו, שזה חוכמה, הוא העיקר, והחסדים הוא התפל. אז זה גרם לאיחוד בית הכלים בינה עם חוכמה לאחד. למה? מחמת שהכלי דה חוכמה כבר ביטל את הארת וק שלו. ועל כן נמצא שהכלי דה בינה הפך פניו בכוח איחוד הזה לאחור. והאחור שמקודם לכן נעשה אתה לבחינת פנים. כלומר,
שאותו האחור שמנה להשפיע הערת חוכמה, נעשה אתה למשפיע להערת חוכמה. אז האחור שמנה מקודם מלהשפיע הערת חוכמה, הוא עכשיו נעשה למשפיע להערת החוכמה. משום שהכלי שבלה קיבל לאותה התוכנית, לאותה תכונה, משום שהכלי שלה קיבל לאותה תכונת פנים לאחור שיש בה חוכמה. כלי של מי? של החוכמה. הוא קיבל את אותה תכונה פנים ואחור שיש בה חוכמה. ועל כן הבינה השפיע אתה את הזד בהערת חוכמה אל הכלי דחסד פנים בפנים. אז ברגע שהכלי של החוכמה מהיר, אז הבינה בטל אליו. אז ממילא הבינה משפיעה את הזד בהערת חוכמה לכלי דחסד פנים בפנים. אז אומר פה בעל הסולם, אתה תבין היטב את תכונת ספירת החסד הזה רנפין על בוריה. שמה? הנה בחינת עצם הכלי דחסד ובחינת כתר דבק. נכון? אמרנו מי זה אבק? זה רנפין ומלכות. אז מי זה החסד של אבק? מי זה הכתר של אבק? הספירה הראשונה בזה רנפין, איך קוראים לה? חגת, חסד. אז הוא אומר פה, אתה תבין היטב את תכונת ספירת החסד הזה רנפין הבוריה, שהנה בחינת עצם הכלי דחסד ובחינת הכתר דבק. כי כבר נתבהר שחגד הזה רנפין הם שינוי השם של הכחב. אלא מה? אלא כחב דאור החסדים, דהיינו כחב של הקומה דבחינה א', מכונים חגת כנן. הרי שכלי דחסד הוא בחינת כלי, כלי דקטר דזה רנפין. אז מה הוא אומר פה? הרי שכלי דחסד הוא בחינת כלי דקטר דזה רנפין. אומנם עם כל זה, אינו נחשב לקטר רק לבחינת חוכמה דזה רנפין. מה הסיבה? הרי חסד הוא בחינת כלי דקטר של הזה רנפין, אז למה אני מחשיב אותו רק לחוכמה? והוא מטעם האור שבו, כי אין בו כלל אור הכתר. אנחנו לומדים הרי שמה מהיר בכלי דקטר, אור החוכמה בכלי דקטר, ואור הבינה בכלי דחוכמה. אז והוא מטעם האור שבו, שבחסד מה מהיר? האור של הגבורה, שזה האור של הבינה. והוא מטעם האור שבו, כי אין בו כלל אור הכתר, אלא רק הערת החוכמה שקיבל מדי אותו בכלי דבינה. בעת שנתייחד עם הכלי דחוכמה לכלי אחד, זה מה שיש בו. ועל כן הוא נקרא בשם חוכמה. ועוד יש טעמים ואין כאן מה להאריך. אז למדנו מה הסיבה? למדנו עכשיו את התכונה של ספירת החסד הזה רנפין על בוריה. שבעצם חסד זה כתר של אבק. אז בעיקרון מה אמור להעיר בו? חוכמה, הערת חוכמה. אז הוא על באמת כתר של אבק, אבל האור שמעיר בו זה אור החוכמה. כי מתי יכול להעיר בו אור? רק מתי? שהבינה הופכת את פניה שיהיו למעלה, החוכמה הופכת את פניה שיהיו למעלה, שישלוט החוכמה, ואז הבינה מתבטלת לחוכמה, ואז ממילא נותן את האורות שלה לחסד, שיעיר בחסד. אז יוצא שהחסד מתי מאיר בו האור? רק כשהחוכמה פניה למעלה. לכן החסד, האור שמאיר בו בעצם, הוא לא אור הכתר, שזה אור החסדים, אלא אור החוכמה. ועוד יש עוד טעמים ואין כאן מקום להאריך. למה אין מקום להאריך? כנראה בעל הסולם לא רוצה לסבך אותנו. הוא חושב שזה כבר מספיק מורכב. טוב, אז נעצור כאן היום. לאט לאט מתקדם כל פעם עוד קצת. זה קטע מורכב, פשוט צריך לחזור על זה כל פעם עוד קצת. תודה רבה לכולם.